שבת, מועדון דנס פור יורו רמת גן, אודישנים לקונגרס הסלסה העשירי, 2012. אנחנו נמצאים פה עם קבוצת הדי לייזר דנס. ואנחנו נפנה עכשיו למנהל הקבוצה, לאלכס לייזר, שספר לנו מה, אלכס, מה אתם מכינים לנו לקונגרס 2012? לקונגרס עשירי. אני באופן אישי מתרגש. זו פעם ראשונה שאני הצלחתי לאסוף קבוצה גדולה, חמישה זוגות, חבר'ה מאוד כישרוניים. אני נהנה לעבוד עם כל רגע, יש פה משהו מיוחד שנוצר, גם הקונספט הוא קצת שונה. מחכות הרבה הפתעות טובות לקהל שלנו. מישהו מהקבוצה רוצה להגיד משהו? מה אתם... בואו תספרו לנו מה מיוחד אתם הולכים להביא אחרי 10 קונגרסים. יש משהו מיוחד שאתם הולכים להביא לקונגרס הזה? כן, קודם כל יש... רגע, תציג, שם. יגל, אל חסיד, נעימון. קודם כל אני רוצה להגיד תודה לאלכס על הפרויקט שלו. אנחנו אוהבים אותך מאוד ומעריכים את העבודה שאתה עושה. כל מי שמגיע לקונגרס, אתם הולכים לקבל הופעה, משהו שלא ראיתם הרבה זמן. ומי שלא מגיע לקונגרס, הוא יגיע זה בסוף ביוטיוב, אבל הוא יתבייס רצח, עדיף להגיע. למה לא יהיה לו את הפשן הזה שאנחנו הולכים לתת על הבמה. וזהו, ושלנו בהצלחה. אלכס, תודה רבה, תודה לכל ותודה לניו יורק וצ'ארלי, נותנים לנו את ההזדמנות. תודה רבה. עכשיו, בניגוד לקבוצות הקודמות ששאלנו אותם, אצלכם פשוט ראיתי שיש לכם את זה. אנחנו שואלים כל קבוצה אם יש להם איזשהו דרך מיוחדת לפתוח, לפני שעולים לבמה, יש כל מיני הרי אמונות תפולות לשחקנים ולספורטאים. ראיתי שאצלכם יש כבר איזשהו טקס כזה, אז אם בא לכם, בואו תראו לנו את הטקס, תסבירו לנו מה קורה שם בדיוק. מה זה הטקס הזה? נשים טובים במרכז. ידיים או חיבוקים? מה אתם אמרתם? חיבוקים, אנחנו אנשים אוהבים. חיבוק ויד. צ'ארלי פה, בוא כנס לאמצע. רגע, רגע. שנייה נתהפך. שיינו וסטייל. חברים, שימו לב. תעמדו אותה. שימו לב, חברים. נגמר האודישן, עשיתם עבודה מצוינת. יש לנו חודש וחצי לעבוד עד הקונגרס. ידר, אין לי ספק שכל אחד פה ייתן את הכל, כדי שבקונגרס זה יראה. חבל לכם על הזמן. יש? אז קדימה חברים, שיהיה לנו בהצלחה, שימו ידיים. לייזר? דנס!